שלום לכולם ולכולן, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, סדרת ההרצאות שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה כל שני וחמישי כאן בזום. הרבה דיברנו כאן בעיניים על עזה, על מצב מערכת הבריאות או שרידי מערכת הבריאות בעזה וגם קצת בגדה. כמו כן דיברנו על האופן המאכזב, שלא נאמר מחפיר, בשותקים ראשי מערכת הבריאות וחבריה בישראל לנוכח הג'נוסייד בעזה. אבל על מה קורה בתוך מערכת הבריאות של ישראל עוד לא דיברנו, וגם על הקשר של כל זה לכל הדברים שהזכרתי קודם, לעזה, לגדה. לשם כך הזמנו היום את דוקטור שני בר טוביה, ראש מחלקת מדיניות בריאות בישראל, ברופאים לזכויות אדם, בארגון רופאים לזכויות אדם. שני היא המחברת של דוח חדש של רופאים לזכויות אדם, שנקרא כל הדו-קיום הזה, שתיקה והשתקה של עובדים פלסטינים במערכת הבריאות בישראל. שני, ממש תודה שבאת לדבר איתנו על הנושא החשוב הזה. כנהוג אצלנו, שני תדבר במשך 8 דקות, ולאחר מכן נפתח את הצ'אט לשאלות. תודה רבה שני שהצטרפת אלינו היום. תודה רבה שהזמנתם אותי, וכל הכבוד על היוזמה הסופר חשובה הזאת. הצטרפתי גם כקהל מספר. אז אני שמחה להיות כאן, שמחה כמובן עם ההסתייגות הרגילה, ולשתף קצת ממה שהיו מחלקות אחרות ברלה, גם כבר הציגו דברים על הג'נוסייד, ו-in a way מה שאני אציג היום, וכאמור המחלקה שלי אנחנו עוסקות במה שקורה בתוך 48, בעיקר באי שוויון בבריאות, אבל אני עסקתי הרבה בשנה האחרונה גם בכוח אדם במערכת הבריאות, ובפרט כוח אדם פלסטיני במערכת הבריאות. אז אני בעצם כאן כדי לדבר על עזה second grade, זאת אומרת על המערכות שפועלות בתוך 48, ובין היתר משפיעות או מסכלות את היכולת להיאבק נגד הג'נוסייד, מצמצמות, מגבילות את היכולת. וזה בעצם הקשר לעיניים על עזה. אני רוצה, יש לי ממש מעט זמן, אני רוצה להדגיש בעיקר 3 נקודות. הדוח נמצא כולו באתר, ואני ממש אשמח שתקראו אותו באתר של רלה. אז הנקודות שהייתי רוצה להדגיש זה שכמובן ההשתקה היא חוצת מגזרים, ובדיוק אמרתי לאיילת שאנחנו בשלבים אחרונים של, ממש ברגע זה של עיצוב הזמנה לכנס שנקיים בחיפה עם עדאלה ועם אקדמיה לשוויון, על השתקה באקדמיה ובמגזרים שונים, במרחבים מקצועיים שונים, שמערכת הבריאות היא אחת מהן. אז בהחלט הייתה השתקה, והחשיבה על השתקה ועל רדיפה של פלסטינים 48, אני חושבת שחשוב שהיא תהיה גם חוצת מגזרים. ובכל זאת, מה ייחודי במערכת הבריאות, או למה זה בכל זאת חשוב לחפור בפנוכו של ההשתקה והרדיפה במערכת הבריאות? במערכת הבריאות כאילו לכאורה יש יותר מקום לדבר. זו מערכת שמתגאה בהיותה מגדלור של דו-קיום ואי של שפיות ועוד כל מיני ביטויים שחוזרים על עצמם יהודים שעובדים במערכת הבריאות, אבל בהחלט חוזרים על עצמם, זה מיתוס ככה מאוד יציב. אבל קודם כל המיתוס הזה אפשר לומר שהוא כלי to hold them accountable, כאילו לכל היומרות האלה, אז זה סיבה אחת להתמקד במערכת הבריאות, כי אם יש מערכת שלפחות לכאורה יש עם מי לדבר, אז בואו נשפר לפחות את מה שקורה בה. זה דבר אחד. אבל דבר השני, ואולי אפילו קצת ההופכי, זה שהמיתוס הזה הוא לכשעצמו משתיק, ובגלל זה לדוח קוראים כל הדו-קיום הזה, זה היה חשוב לנו, והפלסטינים שרואיינו לדוח ושהשתתפו בסקר שעשינו, והם מדברים את הסרקזם הזה על הדו-קיום, על הניטרליות הרפואית, ובעצם התופעה שם היא הרבה יותר, התופעה של השתקה במערכת הבריאות היא הרבה יותר חתרנית, זאת אומרת, הזרמים הם הרבה יותר סמויים, יותר קשה להיאבק בה, והתופעה עצמה היא מושתקת, זאת אומרת, הרבה אנשים, כולל יהודים שמאלנים, אני כל הזמן אומרת את זה, פגשתי פליאה במהלך השנתיים האלה, 3 שנים כבר עוד מעט, שהקולגות הפלסטינים שעובדים לידם במוסדות הבריאות מרגישים כמו שעולה מהדוח שהם מרגישים, ואגב הדוח הוא היה המסמך השני שיצא,
על רדיפה במערכת הבריאות מאז אוקטובר 23, הנייר הראשון הוא של רדה מג'דלי למדע אל כרמל, היא ראיינה 9 רופאים וכתבה דוח מאוד מאוד חשוב, ועכשיו יצא נייר של יוזמות אברהם ויוצאים 3 מאמרים אקדמיים, יוצאים, אתם מהאקדמיה, אתם יודעים שזה עלול לקחת כמה שנים, אבל נכתבים 3 מאמרים אקדמיים על השתקה של סטודנטים לרפואה ואו של צוותי בריאות. אז הדבר הראשון שרציתי להגיד לגבי מערכת הבריאות. הדבר השני זה שבהחלט הייתה רדיפה, והיא הייתה עוצמתית ומשמעותית, ובשלב הזה אני אשתף רגע רק ממש 2 שקופיות, זה השער החתיך של הדוח, שכאמור נמצא באתר, ושתי השקופיות, ובאמת זה רק ככה לגעת ברדיפה, ולפחות במופעים הכי אגרסיביים שלה, הכי ממוסדים שלה, שזה המופעים של המשמעת, של כוחות הבירור. אז קודם כל מה שאתם רואים כאן, זה מוסדות שאנחנו יודעים בוודאות שנערכו בהם שימועים ושיחות בירור, בגלל התבטאויות, או בסושיאל מדיה, או במסדרונות של המרפאות, אז ככה רואים את הפריסה. עכשיו זה שמוסד לא מופיע כאן, זה לא אומר שלא היו בו, זה אומר שאנחנו לא יודעים. זה אומר שזה לא הגיע לאחד המקורות שעליהם יכולנו להסתמך. אז זה ככה לגבי פריסת הרדיפה הרשמית, מבחינת המספרים מדובר בעשרות, ובהחלט מדובר בדעיכה ב-2025, ואני שמה פה כוכבית כי תכף אני אגיד אבל, או אני אדבר על הדעיכה הזאת בשימועים. הדבר השני שעלה מהבקשות חופש מידע שהגשנו לגבי הליכי משמעת, וזה עלה במקרה, לא תכננתי, לא ידעתי שיהיה לי את הממצא הזה, כששאלתי, המוסדות שכן הסכימו לתת לנו פילוח לפי לאום של הליכי המשמעת ב-2022, 3 ו-4, אז כשספרתי שימועים לפני אוקטובר 23 ואחרי אוקטובר 23, פתאום ראיתי, וזה בכל המוסדות שהסכימו לדווח לאום, בכולם, שהייתה קפיצה באוקטובר 23, ומדובר בכלל הליכי המשמעת, איחורים, תפקוד מקצועי, אני יודעת, התאמה מקצועית, זאת אומרת, גם מי שלא דיווחו סיבות יותר מדויקות לשימועים, אלא פשוט נתנו את כל השימועים ביחד, או דיווחו סיבות כלליות, אם פילחתי לפי לאום, פתאום ראיתי זינוק באוקטובר 23, שזה פרופר רדיפה, וגם המרואיינים לדוח, חלקם נתנו דוגמאות כאלה, אח שעובד במחלקה כבר 20 שנה, ופתאום יש והעלו אותו, התחילו נגדו תהליך משמעת. זאת אומרת, דיברו על זה שהיו תהליכים נגד קולגות או נגדם עצמם, שהיו לכאורה בגלל סיבות אחרות, אבל בעצם היו רדיפה והשתקה פוליטית. אז אני תכף אחזור לדבר הזה, אלה השקופיות שרציתי לחלוק ככה כדי לדבר על הרדיפה ההארדקור, אבל הרדיפה לא מורכבת רק מהליכי משמעת, ואפשר לראות את זה בדוח, אני מחלקת את זה בדוח לעוד כמה תתי פרקים, בעיקר חשוב היחס של הקולגות, ויש שם, יש באמת חלקים מאוד כואבים בדוח בעיניי, שממש, כאילו, ציטוט שאחד הציטוטים הכי פופוליסטיים משם זה, כאילו, פשוט שהכי מושכים תשומת לב, ובגלל זה גם השתמשנו בהם בסושיאל מדיה ובזה, אבל על מישהי שהקולגות שלה היו מסננות לעברה בבוקר, בוקר טוב מחבלת, כאילו עם חיוך וכאילו בצחוקים, אבל זה בגלל שהיא הייתה יחסית גאה ויפה, אגב, יש גם היבטים כאלה בדוח, מגדריים והיררכיים, אז הקולגות שלה לא יכלו לשאת את זה, והיו ככה היו עוקצות אותה, מסננות לעברה וכו'. אבל בדוח זה מתואר הרבה יותר בהרחבה, תחושה של מעקב מתמיד, שבוחנים זורקים משפט בכוונה, מטריס לאוויר ורואים איך אתה מגיב וכו'. אז האווירה בצוות זה דבר אחד שהוא מעבר להליכי המשמעת, והוא לא דאח להבנתי, זאת אומרת, בניגוד להליכי המשמעת שממש אפשר לראות ירידה ואפשר להסביר אותה, כי כמובן אפקט מצנן שצלח, זה ככה מרואיינים מדברים בזה, אני חושבת די אינטואיטיבי, אבל היחס של הקולגות, העוינות בצוותים, החשדנות כלפי העובדים הפלסטינים, היא לא פסקה, והדבר השני זה השיאים החדשים של המיליטריזציה והלאומנות במערכת, אני יודעת שאני צריכה לחתור לסיום, כמובן דגלים, סרטים, שלטים, גאווה במילואימניקים, תמונות בסושיאל מדיה של הרופאים שלנו שהם ממדים, לבקש תמיכה בקבוצות, לשלוח תבשילים
גם מהחברות צוות הפלסטיניות בלי שום לשלוח תבשילים לנשות המילואימניקים וכולי וכולי וכולי, זה, הדגלים נכנסו למסדרונות וכבר לא יצאו, הם לא יצאו, ולקבל פוטאג' של דגלים בחדרי מיון זה דבר מאוד מאוד קל, עשינו את זה שבוע שעבר, וזה לא היה בעבר. אז ככה, וכמובן נגעתי בהיבטים הוויזואליים, אבל יש גם היבטים הרבה יותר עמוקים של ההתגייסות של מערכת הבריאות לצבא ולהסברה הישראלית, וההימנעות של המערכת מביקורת על ישראל ועל המדיניות ועל הג'נוסייד, כולל על ההיבטים הבריאותיים שלו הספציפיים. אני אעצור כאן, איילת, אני נחשיב את זה כבר בשאלות והתשובות, אני רוצה לחבר את זה לקמפיין הכי הכי חשוב שכרגע אנחנו נמצאים בו ברעלה, וזה הקמפיין לשחרור 14 הרופאים, והדגש על אבו ספיה לאור מצבו הרפואי שנחשף, מצבו הרפואי המחריד שנחשף. על העצומה של הרופאים, המכתב של הרופאים, מי שרואה את רשימת החותמים, ולהבנתי היא לא פורסמה, יש חותם פלסטיני אחד, לפחות בעותק שאני ראיתי, אחד ויחיד, מבין עשרות. זאת אומרת, זה שאני אומרת שהתופעה היא נמשכת עד היום, ופשוט האפקט המצנן צלח, זה זה. זאת אומרת שבעצם מה שאת אומרת, זה שהייתה ציפייה, היינו מצפים ממי שאת מדברת על זה, שהרבה יותר רופאים פלסטינים יחתמו על מכתב בתמיכה או בקריאה לשחרור הרופאים שנמצאים עצורים ללא משפט, או חטופים יש שאומרים בעזה, ובעצם זה שיש רק אחד מעיד על כך שהם לא יכולים להרשות לעצמם, או מרגישים שהם לא יכולים להרשות לעצמם לדבר. זה יכול להעיד על עוד דברים, זה יכול להעיד על מיליה, זה יכול להעיד על מעגלים, זה יכול להעיד משהו על השמאל בישראל, שאף אחד מאיתנו לא יופתע ממנו, אבל אני בהחלט חושבת שהפחד משפיע, זאת אומרת שהיינו יכולים לראות יותר חותמים וחותמות, אני מכירה אנשים שהיו רוצים להיות בפרונט של מאבק כזה, או אפילו להיות בפרונט של המאבק נגד ההשתקה, אבל גם זה, אני תמיד אחרי הדוח התקשיתי, פורסמו שתי טורי דעה, שניהם אנונימיים בעקבות הדוח, אחד של סטודנט ואחד של רופאה. התקשינו למצוא מרואיינים כשפנו אלינו מהתקשורת וביקשו, זאת אומרת, וכנ"ל מן הסתם לגבי ההארדקור, לגבי ההתנגדות לג'נוסייד, הקריאה לשחרור הצוותים הרפואיים שכלולים ללא משפט. בהחלט, גם היו מרואיינים שאמרו, אני רואה את הקולגות שלי השמאלנים מדברים נגד הג'נוסייד ואני מקנא בהם, אני לא יכול. בואי נמשיך, יש פה כבר כמה שאלות הצטברו, שואלת ליאור, לגבי התגובה של הרי, של הסתדרות הרופאים בישראל לדוח הזה, האם קיבלתם תגובה, האם הם הסכימו לדבר איתכם? האמת שפנינו אליהם, ולא תמיד אנחנו מקבלים תשובות, וקיבלנו תשובה, אני הייתי יכולה לשתף אותה אם היה לנו קצת יותר זמן, אני לא אומרת כלום התשובה, כאילו התשובה רק מתייחסת להיבט הספציפי של הרי כארגון עובדים, בלי התייחסות לכל אחד מהדברים האחרים ששאלנו אותם, והם אומרים כל רופא שפנה אלינו סייענו, עכשיו גם לגבי זה אין לי עדויות שמראות שזה נכון, ויש לי עדות אחת שאומרת שזה לא נכון, אבל המכתב עסק בהרבה יותר מזה, מה עמדת הרי על נשק בבתי חולים, מה הרי מתכוונת לעשות לגבי הריבוי של הנשק והמדים בבתי החולים, העמדה לגבי השפה הערבית, למה הרי לא מתעקשים לאכוף את זכותם של הצוותים לדבר ערבית בשיחות פרטיות, העלינו שם איזה 6 נקודות במכתב שאני כבר לא זוכרת עכשיו בעל פה, והם לא התייחסו לאף אחת מהם. שואלת גיל, יש נתונים על עזיבה של אנשי רפואה פלסטינים? כן, אז בדוח שלנו כמעט, לא יודעת, לא כמעט כולם, אבל הרבה ממי שראיינו, והראיונות בוצעו ברובם בקיץ וסתיו 2025. הרבה ממי שראיינו, יש אחד שעזב כבר, ואיזה 5-6 ששוקלים עזיבה, ועוד יותר מזה אנשים שסיפרו, על חברים שעזבו, על הרופא הזה שעזב, על הפיזיותרפיסטית הבכירה הזאת שעזבה, כאילו, שסיפרו על עזיבות, אז התייחסנו לזה בדוח, והכותרת בדוקטורס אונלי, אני לא יודעת אם אתם מכירים, זה מאוד נישתי, אבל זו הייתה הכותרת בדוקטורס אונלי, גל עזיבה סמוי של צוותי בריאות פלסטינים, אנחנו לא אומרות את זה, ואגב לפי המספרים,
פשוט רופאים ורופאות יהודים ויהודיות עוזבים בהמוניהם, אז מן הסתם העזיבה של הפלסטינים מחזירה לעומת זה, ופלסטינים לא עוזבים גם מסיבות אחרות כמו שאנחנו יודעים, זאת אומרת, יש פה כל מיני דינמיקות. בהחלט, למרות של לבנות קריירה רפואית ובטח משגשגת, או קריירה במקצועות הבריאות, בשביל פלסטינים בישראל זה יותר קשה מאשר בשביל יהודים, ולמרות שהקריירה היא יקרה מפז, יש אנשים ששקלו ושוקלים עזיבה, וזה הנתון המעניין מבחינתי. ואגב, לכנס שלנו קוראים, או שאני מקריבה את הקריירה, או שאני שותקת, לוותר על הקריירה או לשתוק, משהו כזה, זה מבוסס על ציטוט של אחת המרואיינות שלי, וזה גם זה, זאת אומרת, היו כאלה שבאיזשהו שלב החליטו שהם לא יכולים יותר לשתוק. אני יודעת על 3 שעזבו את, 4, כי יש גם אחות, שעזבו את המערכת הרפואית, בשיאו של הג'נוסייד, יצאו לחל"ת, או עזבו התמחות באמצע, או פוטרו, גם יש כאלה, או זה, אבל, ומאוד מאוד כעסו, ומאוד, די, אי אפשר יותר לשתוק, מקסימום שתלך הקריירה, אבל עם הפסקת האש, והחיים עצמם, התנודה הזאת היא בין הקריירה לבין לשתוק, וזה אך הגיוני בשביל אנשים שהקריירה שלהם היא כל חיי, כאילו, זה קריירה שדורשת המון השקעה, התנודה כרגע במטוטלת היא כאילו חזרה לכיוון הקריירה. לפחות אצל אותם 4 שאני ידעתי בזמן הראיון שהם עזבו או עוזבים את המערכת, הם עכשיו בדרכם חזרה פנימה. אוקיי, יש לנו פה עוד שאלות ולא עוד הרבה זמן. בדר שואל, האם בעצם השאלה של בדר זה האם זה מצב הוא מונוליטי, זאת אומרת שלמרות שזה, מה שאת מתארת זה המצב הדומיננטי, האם היה מקום לביקורת שבנויה על שותפות והזדהות עם המצב הפלסטיני, גם בתוך הקבוצה הפלסטינית, גם בין קבוצות, אפילו האם היו מוסדות שכן ראו מקום להזדהות או להכיר במורכבות של הסיטואציה של הפלסטינים? אני חושבת שיש וריאציה מסוימת. או הוא כותב גם, או במתן עזרה וסיפוק סיוע לגדה זה, יש לי מרואיינת כזאת, שהיא יוצאת מהעבודה, היא כל כולה בעזה, אבל בעבודה היא איננה, זאת אומרת, זה 2 דברים שונים, בטח, אני חושבת שחלק מזה, זה אנשים שרצו לדבר, ולהתראיין ולדבר על הדברים, זה אנשים שמאוד מאוד רצו לפעול, וחלקם פעלו, כדי לנסות לסייע לעזה, אבל בתוך מקומות העבודה, גם בין מוסדות, יש גרועים ויש גרועים יותר, אני אגיד, יש מוסדות משתיקים יותר, גם המרואיינים עשו את ההבחנה הזאת, יש מוסדות שהם תחרותיים יותר, אז אנשים עוד יותר מלכתחילה, כאילו הם יותר מבוקשים, אז עוד יותר מלכתחילה יימנעו מלנסות בכלל לדבר, והתמקדו נורא להוכיח את עצמם מקצועית. אני חושבת שיש גם וריאציה בתוך צוותים, כמובן אם המנהל הוא יהודי שמאלני, אני אומרת מנהל כי זה כמעט תמיד מנהלים, לא, יש גם מנהלות, אבל, ואם בצוות יש רוב ערבי, לפי הממצאים שלנו זה יכול להשפיע, זה לא בהכרח משפיע, אבל זה יכול להשפיע על תחושת הנוחות. האם נעשה ניסיון לראיין גם, זאת אומרת, אתם עבדתם גם מחוץ לבתי חולים או קופות החולים, נגיד מד"א או... לא ראיינתי במד"א. אוקיי. שואל קובי, בעקבות העזיבות המסיביות של רופאים בכלל, והמצוקה האמיתית שקיימת, האם את מזהה בחלק מהמוסדות הרפואיים מאמץ לשימור רופאים פלסטינים במערכת? עכשיו נגיד, האם זה חלק מהמטוטלת הזאת או שלא? לא. יש תוכניות להביא רופאים עולים, חלקן כבר יצאו לדרך, מושקעים בזה המון כספים, והמון חשיבה יצירתית. אני כאילו מתלבטת מה לומר, כי זה לוקח אותנו לנושא אחר לגמרי וקשור, שאני קוראת לו מסלול ההדרה, וזה האפליה המקצועית כלפי פלסטינים במערכת הבריאות. מאמצים לשמר עובדים פלסטינים באופן ספציפי לא. אחד מההמלצות שלנו בדוח זה בין היתר לבדוק את הדברים האלה. יש סקר השחיקה הלאומי, להכניס בו שאלות על
כי אנחנו גם מראים בדוח שזה מגביר שחיקה. להכניס בו שאלות. אז אני חושבת שזה, הם מכוונים ליחס ממטופלים, מטופלים שביקשו רופא אחר וכו'. כל הסיפור של הגזענות המערכתית, של ההשתקה, של הרדיפה, כרגע לא נמדד ולא נבדק, משרד הבריאות לא מרכז נתוני שימועים. And they should. הדבר הזה, השקופית הזאת שהראיתי, על הקפיצה בשימועים, ברדיפה של עובדים פלסטינים, זה אמור להיות נורא אדומה. לבדוק את הבתי חולים האלה, את המקומות האלה שבהם יש יותר שימועים לפלסטינים למרות חלקם בכוח העובדים. שני, זמננו כבר ממש ממש תם. אני רוצה להודות לך מאוד, אני רוצה גם באמת לשים רק את תשומת הלב לדבר שאת אמרת עכשיו, אמרת מצד מטופלים, זאת אומרת, אנחנו חושבים על השתקה כמשהו שבא מלמעלה, או אולי מקבוצת העמיתים, ה-peer group, כן? אבל יש גם השתקה, אני מניחה, מאוד מאוד גדולה, שבאה גם ממטופלים, או אפילו תחושת מצוקה שבאה ממטופלים, וזה משהו שכדאי שלנו לחשוב עליו, ואולי לדבר איתך בפעם הבאה, ואולי בכל זאת, לא בכל זאת, אני מאוד ממליצה לקרוא את הדוח. אנחנו שמנו לינק לדוח בצ'אט, אפשר למצוא אותו מאוד בקלות בגוגל קצר, באתר של רלה, רופאים לזכויות אדם. שני, אני מאוד מאוד מודה לך על הדוח, על מה שאתם כולכם עושים ברופאים לזכויות אדם, ועל שהגעת לדבר איתנו כאן היום. אני מודה לכולכם שהייתם וצפיתם בנו גם היום והשתתפתם בדיון, ואנחנו נתראה שבוע הבא, שני וחמישי, בשעה 2, עיניים על עזה. להתראות. תודה, תודה רבה. תודה, שני.